ועל הדרך הזה אנחנו בדברים הנפלאים של רבנו יונה בשערי העבודה באות תל זין. הוא כותב הרב, ועל הדרך הזה היא עבודת הקורבנות ועבודת התפילה. כי חוק דבר העבודה הוא שידע העובד שהוא לא נברא בעולם הזה כי אם לעבודת בוראו. כמו שנאמר, ועתה ישראל מה השם ונועך השם מימך כי אם נעירה. ואומר לשמור את מצוות השם, ואומר ושמרתם משמרתי, ואומר את האלוהים ירב את מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. כלומר, כי בשביל זה נברא כל האדם, וזוהי סיבת יצירת האדם בעולם הזה. כך אמרו חז"ל, ויאמר אדוני אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו. זה שאמר כתוב, לבד ראה ומצאתי אשר עשה אלוהים את האדם ישר. וברך השבחו את האדם שנקרא צדיק וישר בצנמו, אלא כדי שיהיה בשצדק צדיק וישר כמותו. זהו שאמר כתוב, ובוא תדבקון, שאפשר לו לאדם לדבק בשכינה, אלא שאינך האדם בדרכה ולדמות אליו. מה זה איך לדמות לקדוש ברוך הוא? מהו חנון? הפתה חנון. מהו רחום? הפתה תהיה רחום. מהו מבקר חולים? הפתה תבקר חולים. מהו קובר מתים? הפתה קבור מתים. מהו ממציא העולם? הפתה תמציאנו ותקיימנו ותחפוץ ותרצה כל בני אדם. ותחפוץ ותרצה כל בני אדם. שמעתם? ותחפוץ ותרצה כל בני אדם. אין אדם אצלך שאתה מוחק אותו. אתה תרצה כל אדם. כן, והוא רצון בוראך וחפצו, ואומר זכור אלה ליעקב וישראל, כי עבדי אתה וישראל לא תנשן. צנו לומר כארץ ירדך אשר צרתיך בעולם להיות עבד לי שלא תעבוד כי אם אותי. כעניין שנאמר כי לי בני ישראל עבדים, ודרבשו בו חז"ל ולא עבדים לעבדים. וכן יצרתיך עבד לי ולא לאחרים ולא לעצמך. לא תעבוד כי מלכוונת עבודתי לשמור את נפשך כאשר ציוויתיך להיות חזק ובריא, לשמור משמרתי ולעבוד עבודתי. אני יודע שזה קצת ארוך עוד רגע, לא להיבהל. וכיוון שכן שלכך נוצרת, לא תנשני. מה זה לא תנשני? אל תשכח אותי. אומנה אף אומנה, תשלים חוק עבודתך במידת העבד האמיתי, שלא ישכח את אדוניו אפילו שעה אחת ואפילו רגע אחד. רק יעבדהו בכל עת כעניין שנאמר, אשר שרון נשפט עושה צדקה בכל עת. כן רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. יסוד גדול ועצום בעבודת הבורא יתברך, שהאדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה אלא עבור מצבו בעולם הבא. ואת הדבר הזה שוכחים כולם, כולל אלה שלומדים תורה הרבה פעמים גם כן. יש כאלה פעמים שאנחנו חושבים שמי שלומד תורה או כל אחד שלומד תורה חושב אני בסדר. רבותיי, גם מי שלומד תורה צריך להתחזק. אתם יודעים, אחד הפירושים שהסבירו, כתוב שמה, שרבי עקיבא היה רבי שמעון העמסוני, רבי קידושין, היה דורש כל עתים שבתורה. את מה בא לרבות? כבד את אביך ואת אמך, את לכבות אחיך הגדול. כן? אבל כשהוא הגיע לפסוק אחד, הוא עצר. אמר, עזוב, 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 אני לא יודע מה לדרוש פה, זה מפחיד. את השם אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובו תדבק. מי אפשר לרבות ולומר שאפשר איך לירא ממנו חוץ מהשם? פירש. אמר עזוב, אני לא דורש. אמרו לו, וכל מה שדרשת עד היום, כל העתים שבתורה מתי עליהם, אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, ככה אני מקבל שכר על הפרישה. יש שכר גם על אחד שיודע להגיד, לא יודע, שכר גדול. עד שבא רבי עקיבא בדרש, רבי עקיבא לא פחד, ואמר את השם אלוהיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מה זה אומר את השם אלוהיך תירא? את מי בא לרבות? ממי צריך לירא עוד? מתלמידי חכמים. תפחד מתלמיד חכם. תפחד מתלמיד חכם. לא תפחד שהוא ירביץ לך. לא תפחד ממה? אם תלמיד חכם חס ושלום מקפיד על בן אדם, ירחם השם ישמור ויציל. נשיכתה נשיכת שועל, עקיצתה נקיצת הקרב, ירחם השם ישמור ויציל. כן? אבל פירש מי שפירש נפלא ואמר, את השם אומר לך תירא לרבות תלמידי חכמים.
גם תלמידי חכמים צריכים לראות את השם, לרבות גם אותם, גם אתם צריכים לראות שמיים. זאת אומרת, גם אלה שלומדים תורה צריכים לדעת, אם לא תלמד מוסר, אם לא תתחזק, אז אתה תהיה תלמיד חכם בלי יראת שמיים. יהיה לך הרבה תורה, אבל לא יהיה לך יראת שמיים. ומה אמר, מה אמרו על זה חז"ל? מי שיש בו תורה ואין בו יראת שמיים, זה דומה לאחד שמסרו לו מפתחות הפנימיות, מפתחות החיצונות לא נתנו לו. תראו לעצמכם רבותיי שני שערים, יש לך מפתח שדלת הפנימית ודלת החיצונן, אין לך מפתח. איך תיכנס? איך תיכנס? דשא. מה זה דשא בארמית? דלת. והגמרא שואלת, למה קוראים לדשא דשא? דרך שם. שדרך שם נכנס הביתה. דרגה, דרך גג. הגמרא מסבירה כל מילה מה השורש שלה. דרגה, דרך גג. דרך המדרגות אני עולה לגג. כן? וכן על זה הדרך. כל מילה הגמרא הסבירה. דשא, דרך שם. הדרך היחידה, רבותיי, להגיע לקדוש ברוך הוא באמת, זו יראת שמיים. אדם שאין לו יראת שמיים, רבותיי, אין לו שום קשר עם הבורא. חייב שיהיה לאדם יראת שמיים. ויראת שמיים, רבותיי, זו עבודה. יש כמה סוגי יראות. יש את היראה הנמוכה ביותר, שקורא לעזור הקדוש, יראה רעה, דהי, רצועה, בישעה, להלקאה, לחייביה. מה זה אומר? היראה רעה. למה נקראת יראה רעה? שזה הרצועה הרעה שמרביצה לרשעים. ממה מפחד? אני אעשה עבירה, השם ירביץ לי. זה יראה נמוכה. זה יראה של ילד קטן. למה אתה לא נוגע בחשמל? אבא שלי ייתן לי מכות. טיפש, אבא שלך לא יכול להרביץ לך כמו שהחשמל יכול להרביץ לך בחיים, אבא שלך לעשות לך את זה. החשמל ישר לוקע אותך. אבא שלך ייתן לך כף, ירגע, יעבור. אבל המכה של אבא שלך זה כי הוא אוהב אותך, הוא לא רוצה שתיגע בחשמל, שלא תמות. זה יראה של ילד קטן, זה יראה בישה. אבל יש יראת חטא. יראת חטא זה אדם מפחד מהחטא עצמו, מהחיסרון עצמו. עצם העובדה שיש לי חטא ואני חסר, אני לא צריך לפחד מהעונש. זה, אין עונש יותר גדול מזה שאני אחשוב, חס ושלום, האדם יש לו חטא, יש לו חיסרון. ויש יראת הרוממות, יראת הרוממות, רבותיי, זה שאדם פוחד מגדולתו ומעלתו של השם יתברך. לא פוחד שיעשה לו משהו. בעצם רוממות השם. איך אני כזה קטן יעיז לעבור על דברי מלך מלכי המלכים, האדון והפטרון של העולם, בוראו של העולם. אתם יודעים, בדרך כלל כשבן אדם בונה משהו, בסדר, בנית. עד מתי יש לך קשר עם הדבר שבנית אותו? בניתי שולחן, כל עוד אני מלחים את הרגליים פה, ואני מחבר את הקרש, יש קשר ביני לשולחן. כשסיימתי, השולחן צריך אותך. שואל אתכם שאלה, אם הנגר ימות, השולחן ימות. נגמר. נגמרה פעולת הפועל בנפעל, להתראות. הבורא יתברך רבותיי שברא את האדם, זה לא רק הוא ברא אותך ועזב אותך. אם שנייה אחת הוא מסיר את עין השגחתו ממך, או מהיתוש הקטן, או מה, אני יודע, מהלוויתן הגדול, או מאותו, אני יודע, בפלו ענק, או מאותו פיל אפריקני ענק. באותו שנייה הם חוזרים לתוהו ובוהו, לאפס המוחלט. ולא רק זה, כל הבריאה כולה. אם הקדוש ברוך הוא מסיר את עין השגחתו, הכל חוזר לתוהו ובוהו. תסתכלו כתוב בתנ"ך ובפתח אליהו. בקד אנטיסטלק מן ההון, השתערו כולו שמען כגופה ולא נשמתה. אם אתה מסלק את ההשגחה שלך מהבריאה, הכל חוזר כמו גוף ולא נשמע. הכל נעלם. כל רגע, הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם, ואתה מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא לא יצר את העולם, אלא יוצר. כל יום יוצר אור ובורא חושך. כל יום הוא יוצר המאורות. אנחנו לא מברכים יצר המאורות. כל יום זה יצירה חדשה, למה? כי הוא עוד פעם נותן חיות בשמש, ועוד פעם נותן חיות בלבנה, ועוד פעם חיות בכוכבים, ועוד פעם חיות במזלות. הכל מקבל חיות כל הזמן, כל הזמן. ואתה מחיה את כולם, צבא השמיים לך משתחרר. אם אדם מסתכל על זה, הוא מתעלף. אני אומר לכם, מתעלף. השנייה הזאת עכשיו שאני מדבר, חיות השם, חיות השם. היד שלי זזה, חיות השם. השתבח שמו לעד. העין שלי רואה, הפה שלי מדבר, תראו את השפתיים זזות, הלשון זזה, הכל זה הוא, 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 הוא. אז איפה אני? מזכיר לי בדיחה שפעם מישהו יסתכל. בואי נה, גם אני הייתי בתמונה הזאת. איפה אני? אומר לו, אתה מאחורי העץ. איפה אני בתמונה? אתה מאחורי העץ. איפה? לא רואי. אחורי העץ. אנחנו בערך מאחורי העץ. איפה אנחנו? ואנחנו מה? לכן אדם צריך לדעת שלקנות יראת שמיים, רבותיי, זה מתנה גדולה. אי אפשר להיות עם יראה, כמו שאמרתי לכם את זה פעם, שמביא בעל התניא, מביא את הזוהר הזה, אי אפשר לעשות שיהיה לבן אדם יראה, לעבוד השם ביראה בלי אהבה, ואי אפשר אהבה בלי יראה. תראו איך אנחנו רואים בתפילה, שם יחוד קודשה ברכו שכינתה ותחילו, רוחימו, רוחימו, תחילו. מה זה תחילו? יראה, תחילו, דחיל. רחימו, אהבה. אהבה ויראה.
אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, אם יראה לבד, אי אפשר לעבוד את השם, לא מגיעים לשום מקום, כי הוא רק פוחד. אז הוא לא... אז הוא מקיים את המצוות תחת פחד ולחץ. לא טוב. עם אהבה לבד, גם לא טוב. אתם יודעים, מישהו יותר, אוהב יותר מדי, גם כן מרשה לעצמו לעשות שטויות. אין דיסטנס. אז מה צריך? משולבות. האישה היא לאחותה. מה זה נקרא? טרי גדפין, אומר הזוהר הקדוש. טרי גדפין זה שתי כנפיים. היונה צריכה שניים כנפיים כדי לעלות. היא מכה בכנפיה, וככה היא עולה. הכנף האחת זה יראה, כנף שנייה זה האהבה. אם יהיה לה יונה רק כנף אחת, מה יקרה, אתם יודעים? אם היא תעשה רק ביד, היא תעוף לצד שמאל, לצד שמאל זה כמו בסירה. תעשה רק במשות הימני, אתה פונה לשם, במשות השמאלי לשם. שיש שניים ביחד, אתה הולך ישר. כל המעוף שני נראה זה שני כנפיים. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, לא תיתכן עבודה בעירה לבד ובאהבה לבד. דווקא בשני משולבות נשאר אל אחותה. תחילו וחימו, חימו ותחילו. זה דבוק מה שם, דבוק בזה. לכן, אדם צריך הרבה אהבה לאשם. לאהבה את השם אלוהיכם ולעבודו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ואהבת את השם אלוהיך. כמה זה מוזכר בתורה, אהבת השם, אהבת השם, אהבת השם, אהבת השם. איך מגיעים לאהבת השם? שאלה זאת שואל הרמב״ם. אומר הרמב״ם, לאהבת השם יגיע האדם הזה שיתבונן בבוראיו המופלאים של הבורא יתברך. אתם יודעתם פעם שהצפרדע כל החורף יושנת מתחת למים? בקרקעית של הגגם היא יושנת והיא נושמת דרך האור. איזה דבר פלא זה? הצפרדע הזה בעל חיים דו-תאי. דהיינו, הוא יכול לחיות גם ביבשה וגם בתוך המים. יש בעלי חיים רק ביבשה. יש כאלה רק במים. יש כאלה במים וביבשה ויחד. פילי פלאות. יש בעל חיים, אומר המדרש, חי באוויר. יש אחד חי במים. יש אחד חי באש. זה שבמים יצא ליבשה, ימות. זה שביבשה ייכנס למים, ימות. זה שבאש יצא לאוויר, ימות. סלמנדרה, היא נבראת בתוך האש. תדליק אש 7 שנים, אומרת הגמרא, יוצא מבפנים סלמנדרה. בעל חיים שהוא חי בתוך האש. יצא מהאש החוצה לאוויר, הוא מת במקום. כנס אתה לאש לראות אותך, אתה תהיה קבב. פלא פלאות של השם, כל בעל חיים יש לו. מטורף! מי עשה אלה? תגידו לי. צפרדע ישנה בתוך האגם. אתם יודעים מה צפרדע? מי שרואה צפרדע? אני הייתי ילד. זה היה כמו ילדים של היום, ילדי המסכים. זה בטטות, זה לא ילדים. אנחנו היינו ילדים, הכרנו את הטבע, הכרנו את השטח. לא היה בעל חיים שלא הכרנו. עכבישים, מה לא התעסקנו? עם דבורים ועם עכבישים ועם צרעות ועם צבים ועם זיקיות. עורבים, אני גידלתי בתור ילד גמל שלמה, לא ראיתי עד היום כזה דבר, כזה גודל. הייתי קורא לו טופה לטוטוריטו, כזה דבר היה לי. הייתי עושה לו ככה, נותן לי יד. אתם לא מאמינים מה מדבר איתכם, מטורף. חיינו איתם, חיינו עם בעלי החיים. ואתה רואה את הבריאה של הקדוש ברוך הוא בתור ילד, ואתה מתבונן. אני גידלתי ראשנים מאז שהם היו כלום. אתה רואה ראשן, הוא נראה כמו דג גופי. הוא גודל, פתאום נהיית לו בטן שמנה וזנב. הוא גודל עוד, הבטן שמנה וזנב יותר ארוך. הוא גודל עוד, פתאום אתה רואה, פתאום דג יוצא לו 2 רגליים קדמיות. איזה המוטציה הזאת. עוד קצת גודל לו 2 רגליים אחוריות. עוד קצת נופל לו הזנב, אתה רואה צפרדע. מטורף! אני גידלתי בבית, אני אומר לילדים היום, תגיד, אתה יודע מה זה תולעי משי? אנחנו גידלנו תולעי משי. מי זה ילד לא גידל תולעי משי? תגידו לי, לא היה דבר כזה. תולעי משי לא לגדל. כוח קופסת נעליים, שם תולעי משי, אתה מקבל את הביצים שלהם, שחורים, כאלה קטנים, שומרים אותם במקרר. שם תולעי משי, אתה רואה תולעת כזאת קטנה, ככה, שחורה. לאט שחורה אני ולא נבע. לאט לאט גדלה, נהיית לבנה, נהיית לבנה. אתה מביא להם, הולך, כותף להם עלי תות, התות עץ, תות בר, אתם מכירים את התות פטל? כותפים את זה, הם אוכלים את העלים האלה. הוא עובר על העלה, כל יום הוא גדל. אתה רואה פתאום כזה דבר, לבנה עם פסים שחורים. פס, בין פס לפס, שתי, כאילו רוחב, שתי פסים שחורים באמצע לבן. פסים לבן, פסים לבן. אבותיי פתאום יום אחד נהיה גלגולי נשמות. אתה רואה את התלעת הזאת נהייתה גדולה, עומדת בפינה של ה... כל הילדים ראו את זה. היום זה דור אחרי משה, אני מרחם על הילדים האלה, איזה ילדות הייתה לנו, איזה עולם. היא עומדת בפינה התולעת של הקופסה, ממש על הזווית,
היא מתחילה לעטוף את עצמה בחוטים, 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 בחוטים. וכל כך מדויק, אתה רואה במבה בצבע הצהוב עומד על הפינה. כל כך מדויק, במבה, מדויק, סימטרי. זה עומד על הפינה ככה. והתולעת בפנים. חכה יום, חכה יומיים, חכה שבוע, שבוע וחצי, שבועיים, פתאום אתה רואה, נהיה חור. אתה מסתכל על זה, ראינו את זה. אתה נהיה חור. פתאום אתה רואה מישהו עושה חור בבמבה הזאת, שעשויה למעשה ממשי, זה תולעי משי. בקעיות האלה זה מה שעושים מהם משי. הוא פותח את זה, פתאום חוצה לך פרפר לבן, צחור, מטורף! מה זה היה? תגידו לי, מה זה היה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? תגידו לי, אתם. זה מטורף! הפרפר הזה, רבותיי, חי 24 שעות. הייתי עוקב אחריו, יום שלם. אני הייתי משוגע, בתור ילד, הייתי עוקב כל דבר, הייתי בודק. הייתי בוטח ג'ולות לראות מה יש בפנים. אני שברתי פעם רדיו לראות איפה האיש מתחבא. מאמינים לי? לא גיליתי לאף אחד. צריך לראות איפה האיש. אני היו קונים לי מכוניות, כל דבר הייתי פותח את המנועים, להסתכל מה יש בפנים. מה אתה עושה? אומר לי אבא שלי, קניתי לך מתנה, מה עשית? לא, אני... כל דבר הייתי אוהב לחפור. ככה הייתי מי שהייתי ילד. הסתכלתי על הפרפר, ואתם רואים, רבותיי, אתם לא מאמינים איך הוא מזדקן ביום אחד. הוא בבוקר יפה תואר, בצהריים מתחיל להשחיר, בערב הוא שחור, נראה זקן בן 700. כל היום הוא עוסק בלהטיל ביצים. בלילה הוא מת, ויש ביצים לשנה הבאה. שנה הבאה, עוד פעם יצאו תולעי משי מהגרגירים השחורים האלה, נראה בדיוק כמו גרגירים של פרג. אותו דבר. כל שנה זה חוזר חלילה. מה זה? ואני אומר לכם, כאילו כלום מהבריאה. מי ברא אלה? ריבונו של עולם. רבותיי, בואו נעצור, ריבונו של עולם, מי ברא אלה? איזה חוכמה, איזה יופי. איזה אלוקות מפוזרת בכל פינה, ואף אחד לא פותח את העיניים ולהגיד, בואי נה, מי ברא אלה? מי ברא אלה? כמה זה מעליב את הקדוש ברוך הוא. תאר לעצמך, אתה מזמין הבית שלך אורח, ועשית את הבית הכי יפה, ועיצבת עיצובים על השולחנות, כל מיני מפיות מקופלות, וכל מיני נרות, אתם יודעים, וכל מיני עיצובים, עיצובים עולה הרבה כסף. עשית את כל העיצובים, ומפות הכי יפות, וכיסאות אפילו עם עיצובים, ונברשות מיוחדות, והאוכל לא רגיל. הכל יפה בקיצור. מה מצפה בעל הבית? בואי נה, איזה יופי, בואי נה, איזה זה, בואי נה, איזה עיצובים, בואי נה, איזה אוכל, בואי נה, איזה טעם. אתה רואה לעצמכם, ההוא קם אומר, ביי. אתה לוקח מצקת, נותן לו אחד לתוך המוח שלו, מהיר אותו, תגיד, אתה מסתול? איך אתה פה? אכלת, שתית, מה אתה? תגיד תודה, תגיד משהו, תגיד יפה, משהו! אתה אדם מתהלך בעולמו של הבורא? כמו בטטה, תגידי, לא רואה כלום. תגיד יפה, תגיד מה רבו, מה זה חשב, תראה איזה בריאות. אנחנו בחודש ניסן, רבותיי, מברכים ברכת האילנות. מה מברכים? שברא בעולם הבריאות טובות ואילנות טובות להיענות בהם בני אדם. תסתכל מה הכינו בשבילך. תסתכל מי ברא אלה, תראה כמה הוא טוב, כמה הוא מטיב. אז אנו את העולם כולו בטובו בחן. מה זה חן? מה זה חן? כנסו לחנות של רוי, של הירקות, תראו איזה חן יש בעולם. תראו לעצמכם שכל הפירות היו באותו צבע, איזה בעס הזה היה? הכל ירוק, או הכל שחור. מי היה יכול לאכול? איזה יופי. תראה את התפוז, תראה את המנגו, תראה את הפרסמון, כל אחד יש לו צעד, תראה תפוח, תפוח לידי, תפונג פינג, פינג לידי, פינג זה, פינג, פינג פונג, לא יודע מה, כל מיני, תפוח חרמון, תפוח תבור, לא יודע איזה, מה הולך כאן, איזה סוגים, איזה ענבים שחורים, בירוקים, האם גרעיינים? בלי גרעיינים. איזה אבטיחים, ואיזה מלונים, ואיזה... יחלז, כמה אני אדבר? האננס. ולכל אחד ריח אחר. גויאבה. יש כאלה מתעלפים בריח של הגויאבה בקטע טוב, שהם מתעלפים מזה, כמה זה נעים. יש כאלה מתעלפים בקטע השני, נחנקים מזה, לא אוהבים. אבל זה גם כן, זה... על טעם ועל ריח אין להתווכח, זה כל אחד במידתו הוא. אבל אתם יודעים, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא סתם עשה דברים יפים. כשאדם אוכל, גם העין שלו אוכלת. אתה שבע מהעיניים. חז"ל אומרים שעיוור אף פעם לא נהיה שבע. אתם יודעים את זה? למה? הוא לא רואה את האוכל. כשאדם בא לשולחן מלא, העין שבע. וואו. מתעלה. תראה את החומוס.
תראה איך השמן זית בפנים כמו אגם, השתבח, שם אולי זה אגם הברבורים. ועם כל בפנים שמו לו זעתר, שמו לו, יודע מה, פפריקה, והוא מסתכל. ועלה אחד של כוס ברה, תראה מה עשה שם. יושב למעלה ככה, עושה לך, היי, איזה דבר זה? מה זה? הריח הטוב שבאוכל מגרה את המיצי עיכול. תדעו לכם, רבותי, הגוף שלנו עובד פלא. המיצי עיכול חייבים, ראה, אוכל חייב של ריח טוב. שיש ריח טוב והוא טרי, המיצי עיכול מתגרים, הם עולים כבר לפני שהאוכל מגיע, והאוכל מתעכל נכון. אוכל שהריח שלו לא טוב, והוא לא מושך, העיכול לא נכון. איזה יופי! מי עשה את כל זה כל כך מדויק? תגיד לי, אתם, אנחנו משוג... בחן, תראה איזה חן, תראה איזה יופי, תראה איזה פירות, תגיד לי, אתה לא משתגע. אתה לא משתגע. למה אנחנו לא עוצרים להתבונן? כי אנחנו עצלנים. כי אנחנו מעדיפים לחיות דרך שזה, מה שזה, כמה זה. תדע לך שאתה מפסיד בזה. שאדם לא מתבונן הוא גם מפסיד. כי כשהוא לא מתבונן, אז הוא גם לא נהנה. כשהמתבונן אתה נהנה, כי אתה שם לב. אדם שעובר עכשיו, אני יודע מה באיזה... תראו לכם אחד נוסע לטיול. מה זה כל הטיול? אני שואל אתכם שאלה. מה מטרת הטיול? העיניים, לראות. לקחתם פעם עיוור לטיול? אין מה לעשות איתו, נכון? מה יעשה? אתה בא להרי ההימאליה? מה אני אעשה שם שאני לא עושה פה, תגיד? מה יעשה? בוא, אתה רוצה לבוא לפעלי הניאגרה? קח אותי למקווה, שפוך עליי טוש, מה אתה משוגע לי תמר? מה פעלי הניאגרה? אין לו מה לעשות. עיקר הנסיעה, עיקר הטיול, זה הנופים, לראות. תראו לעצמכם, רבותיי, אתה נוסע עכשיו במקום שיש לו נופים, נופי אימין. והקצב כל הדרך עושה ככה. אללה, איזה טיול, אחי, חבל לך על הזמן. איזה טיול, אתה משוגע לגמרי, סגרת את העיניים. אדם בא לטיול בעולם הזה 70 שנה, והוא סוגר את העיניים שלו, לא מסתכל מה השם נברא. הלו, יש כאן מישהו שטרח בשבילך? בעל האורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילי. תסתכל, תסתכל, תגיד כמה עשית בשבילי, כמה אני חייב לך, אבא, אבא, כמה אתה טוב. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. לא חושב. כשאנחנו נתחיל להתבונן, רבותיי, אנחנו גם נהנה מהחיים וגם נהיה קשורים לבורא. לא נתבונן, זה רשעים חיים קוראים מתים, זה כמו מת. קח מת, תעביר אותו מפה לשם, הוא ירגיש משהו? הוא יכול להודות, הוא מרגיש משהו? צדיקים אפילו במיטתם. מה כתוב פרשת שבוע הקודמת? ויחי יעקב בארץ מצרים. אתה מדבר על מותו של יעקב, מדבר על ויחי יעקב. וכתוב אצל יעקב אבינו, לא כתוב מת. ויגווה וימות כתוב אצל אברהם, ויגווה וימות אצל יצחק אצל יעקב, ויגווה ויאסוף רגליו למיטה, ויאסף אל עמיו. איפה וימות? יעקב אבינו לא מת. מה זה לא מת? מה זאת אומרת יעקב אבינו לא מת? תגיד, אתם רציניים? מה שואלת השאלה הזאת? וכי בכדי ספדו ספדניה, חנתו חנתיה, כתוב חנתו אותו, ספדו לו, קברו אותו. מה? אומרת הגמרא, לא, אתה לא הבנת, לא שהוא לא מת. אלא רצו להגיד לך שיעקב אבינו הוא שונה מאברהם ויצחק בזה שהם היה להם ילד אחד צדיק ואחד בררה. אברהם, והיה לו ישמעאל ויצחק. יצחק היה את יעקב ועשיו. יעקב מיתתו שלהם, ה-12 שבטי יעקב, כולם קדושים וטהורים. אז מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. אביא לעולם, רבותיי, ילדים שעובדים את השם, ששומרים את המצוות, שמתפללים וקשורים לשם. לא מצוות אנשים אלו מדעת. אוי רבותיי, כמה אני בוכה על זה לשם. אל תעשה אותי מצוות אנשים ולא מדע, תעזור לי. תציל אותי מהמוות הזה. רבותיי, זה מוות, זה מוות. לחיות כמו רובוט, קם בבוקר, פלא, פסדנו את העיקר. עיניי תמיד אל אדוני, כי הוא יוצא מראשית רגליי. אם העיניים יהיו למעלה, היו עיניי וליבי שם כל הימים, אז לא יהיה מצב של מצוות אנשים ולא מדע. הבעיה שהעיניים נמצאות יותר מדי למטה. על העולם הזה, על הגשמיות, הרבה יותר מעל הרוחניות. צריך האדם להסתבל על הגשמיות שאנחנו בני אדם, אתה צריך לאכול, אתה צריך לשתות. ההכרח לא ישובח ולא יגונה. אבל להפוך את העיקר לתפל, לתפל עיקר, זה כבר נורא והיום. בואו נראה את החיים כעשורה. מה אני באמת צריך? מה מטרתי? לא ייתכן, רבותיי, שאני יודע מה, אדם... יהפוך את העיקר לטפל ואת הטפל לעיקר, אני יודע, הוא ילך לטיול ובמקום לראות נופים הוא כל הזמן יישב ויוכל חטיפים, יגיד וואי איזה חטיפים. היית עושה את זה בבית, אה? זה לא היה מטרת הטיול, מטרת אולי לראות נופים. אז הוא הביא איתו כל מיני ציוד צלילה וציוד, והוא יודע לצלול. אתה יכול לראות למטה, אתם יודעים מה רואים למטה במים? יש דבר שנקרא שיכרון מעמקים. אתם יודעים מה זה שיכרון מעמקים? אתם לא יודעים, אה? שיכרון מעמקים זה אנשים, רבותיי, מרוב שהם מסתחררים מהיופי של מתחת למים, הם שוכחים לנשום והם מתים.
אתה מבינים על מה אני מדבר איתך? מה זה? תגיד לי, זה אמיתי? דג טוקי, דג עד תלף, דג זה, כל מה שיש ביבשה, יש בים. מה מפורשת? חוץ מחולדה, שנאמר, רעזינו כל יושבי חלד. חלד, חלד זה העולם הזה, חולדה. אבל הכל חוץ מזה יש בים. סוס ים, חמור ים, מה שאתה רוצה, שושנת ים, מלפפון ים אפילו יש. הכל יש. אתם יודעים, יש שוש מלפפון ים, בטח. בעלי חיים, פילי פלאות. איזה עולם זה, עולם מופלא, עולם הדממה. אין שם דיבורים, אין שם... יש תקשורת בין בעלי חיים, בין לוויתנים, על ידי איתותים של מורס ביניהם. יש קריאות של, של, של דולפינים אחד לשני, ממרחקים עצומים. יש. אבל הכל שקט. איזה עולם, רבותיי, שיכרון מעמקים. אדם שוכח לנשום. אדם שוכח לנשום מרוב שהוא... וואו, אתם יודעים מה זה שוניות אלמוגים? אתם יודעים מה שנעשה שם? אתם יודעים כמה בעלי חיים? מה משונה אחד מהשני? מה זה? זה הים גדול ורחב ידיים. שם רמז? ואין מספר. חיות קטנות, חיים גדולות. אין מי... אפשר לתפוס, רבותיי. הבעלי חיים בהם יותר גדולים מהבשה. כמה יהיה גדול, הכי גדול, פיל, מה יהיה? לוויתן? יכול לבלוע 10 פעילים לארוחת בוקר. יש לוויתנים 30 מטר. אתם יודעים מה זה 30 מטר, רבותיי? העורקים שלו, העורקים שלו, שעובר שם, העורקים שלו של אדם, יכול לעבור שם מסעיות, סמי טריילר. תוסעים, חופשי. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? פעם ראיתי תמונה, צילמו, לב של לוויתן. אתה רואה את הלב עומד, בן אדם עומד ליד זה? זה נראה כמו בן אדם שעומד ליד הר. מסתכל, אתה רואה? אתם יודעים איזה גודל לב? זה לא לב, זה שופל. מה זה? אתם יודעים מה זה להפעיל כזה מנוע של 30 מטר? זה מטורף. אתם יודעים איזה ראות יש לו? אתם ראיתם כמה אוויר הוא יכול לקחת? כמה אוויר? אין קומפרסור בעולם שמכיל עשירית מהאוויר שיש בתוך זה של הלוויתן. איך הלוויתן תופס דגים? אתם יודעים? לא שמעתי, אה? ספרתי לכם את זה פעם, דיברתי את זה בדרשות שדיברתי קצת על, על העולם המופלא, על פילי הבריאה. הלוויתן, מה הוא אוכל? כזית? כביצה? כדלעת? מה הוא אוכל? רבותיי, לוויתן צריך לאכול ביום טון וחצי דגים, זה הארוחה שלו ביום. עכשיו איזה דגים הוא אוכל? קטנים, בורים כאלה, להקות. עכשיו הוא צריך לראות להקה, להקת העוד, להקת הפינק פלויד, לא יודע איזה להקה הוא מחפש, הוא מחפש להקה טובה. הוא מסתכל, הוא רואה אחד להקה. השתבח שמו לעד. אני מכוון לצאת. ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו. עכשיו איך הוא לוקח את כל הדגים האלה? הם יברחו. הוא עולה למעלה. יש לו חור למעלה, נכון? הוא מלא את הריאות שלו האוויר. יונק, יורד למטה. מתחת ללהקה של הדגים. הם לא רואים בו סכנה, הוא עולה תחת. ועכשיו הוא נותן לחץ אוויר. מה שקורה מהלחץ אוויר מתחיל להיות מערבולת. כל הדגים... בתוך מערבולת. או, שענה, או, שענה. עושים מרחץ בנקיון כפיים וסביבה. איך שהוא רואה את המסתובבים כבר לא יכולו, קיבלו סחרחורת, הוא עולה למעלה, לוקח רוורס, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. כל אלה בתוך הפה שלו. מה אתם אומרים? איזה טכניקה יפה. אתה לא זוכר שהוא היה צריך לתפוס דג דג, הוא היה מדמרה באמצע הדרך. תופסים, מה זה? מי ברא אלה? תגידו לי אתם. עכשיו יש לוויתן, זה לוויתן רגיל, יש לוויתן מזיפות. מה הוא אוכל? רבותיי, יצור ששוקל 15 טון. אוכל פלנקטון. אתם יודעים מה זה פלנקטון, רבותיי? פלנקטון זה משהו יותר קטן מגודל של... יותר קטן, זה יצורים חיים קטנים שהם יותר קטנים מגודל של פרק שהזכרנו כרגע, יותר קטן מזה. אתה לא זוכר כמה כאלו צריך לאכול. הוא אוכל, ושבע, ודשן, ולא רק הוא אוכל את זה, כל היצורים שבים אוכלים את זה. מלא, מלא. איך, מאיפה בא כל כך הרבה פלנקטון להכיל את כולם? מי דואג לזה? תגידו לי את זה. אף אחד לא עוצר לחשוב, אה? אנחנו אף פעם לא מתבוננים. אה, כן, בטח, אח שלי, מה קורה לך? יש שני שני גיאוגרפים, מה זה גיאוגרפי? יש בורא עולם, יא אבא, תסתכל מה שנעשה. תפתח את העיניים שלך, תתחיל להתבונן.
מי ברא אלה? מי הוא זה ואיזה הוא זה אלי וענווהו? בוא הנה, יש כאן בעל הבית ענק, ובאותו שנייה הוא זן ופרנס לכל לקרני רמים ולבצי קינים וללוויתן שם, ואני יודע מה, לדולפין שם, כולם הוא דואג, וגמל אחד תקוע שם, לכולם הוא עוזר. עושים אדם מתבונן בברב המופלאים, אומר הרמב״ם, הוא יגיע לידי אהבת השם. הוא יגיע לידי אהבת השם. למה? כי אדם אוהב שלמות. אדם אוהב שלמות. תראו, אנשים אוהבים ציירים, אוהבים כדור חס, שחקני כדורגל, אוהבים. למה? הוא מתפעל מהשלמות. ראית איזה מדויק הוא? עוד אני שאלת לך שאלה, עוד איזה דרכם גדול, מה זה קשקשים האלה? מה יודע לבעות? משנה אחרי הרגל השווי החמור, מה יודע לעשות? תסתכל על הבורית ברך, ריבונו של עולם, מקור היופי, מקור הטוב, מקור... אם הוא ברא את היופי שאתה רואה בבריאה, ראיתם פעם איזה צבעים יש על טוקים? זה הרי להתעלף, להתעלף. כמה צבעים וכמה סוגים וכמה סוגי של ציוצים. זה כל כך מטורף. בואי נה, מה הולך כאן? כמה אמצעי הסוואה יש לכל בעל חיים במציאות שלו, באזור שלו, באזור החיות שלו, שלא יטרפו אותו? חשבתם על זה שבים, רבותיי, כמה דגים נטרפים? כמה? הרי כולה גדולים, דגים טבעם, הגמרא אומרת, בתעס אדם כדגי הים, הגמרא בברכות. מה זה בתעס אדם כדגי הים? במה אדם דומה לדג? אמרת הגמרא, כמו שדגים גדול בולע את הקטן, כך בני האדם אוהבים לבלוע גדולים את הקטנים. דג גדול בולע קטן, נו, אז איך הקטנים חיים? הלוויתנים אוכלים אותם, דולפינים בכלל אוכלים אותם, דגי חרב, מי לא? בקיצור, כל הגדולים בולעים. איך נשאר בכל זאת המין לא נכחד? שאלת את עצמכם? איך? מי זה השומר הזה? מי זה ידע כמה ביצים, לדעת כמה ביצים לתת לדג כדי שכולם יוכלו לאכול וגם יישאר המין ולא יכחד? רבותיי, תדעו לכם, כל מה שאתם שומעים בעולם, סכנה זה כחדה בעלי חיים או שכאלה שנכחדו, זה רק האדם הרס אותם, רק האדם יכחיד. בבריאה עצמה, רבותיי, לעולם לא יכול להיכחד שום מין. בעולם ברא את העולם דויק. חתול יאכל את העכבר. יהיה איזון בטבע, לא יותר מדי עכברים, יהיה מישהו שיאכל אותו. יש מישהו שאוכל את זה, זה אוכל את זה, גלגל, גלגל החיים, אחד אוכל את השני, אבל הכל מדויק. לא יהיה חסר לעולם, לא חסר בעולם או כלום. מי שהשחית את הבריאה זה רק האדם. הוא הרג את הדגה בים עם השפחים שהוא זרק, הוא הרג דובים בשביל לקחת להם את האור, דובי הפנדה בעולם, זה סכנת הכחדה נוראה. יש לך טיגרסים בכלל בסכנת הכחדה. מה לבעלי חיים? מי עושה את זה? בני האדם. למה? הוא רוצה את האור שלהם. אכפת לו מהבריאה, לא מנתו כלום. אבל הקדוש ברוך הוא, תשאיר את העולם איכשהו. סינכרון מוחלט, מטורף, מטורף. אני אומר לכם, רבותיי, מי שלא עוצר להסתכל על זה, הוא משוגע, משוגע, משוגע על כל הראש שלו. איזה עולם, איזה עולם, משתבח שם עולם. וואו. מרבו מעשיך, אדוני, כולנו חוכמה, עשית מלאה הארץ כענייניך. זה להתבונן. אתה תגיע לאהבה, אתה תגיע ליראה, אתה תגיע לשלמות. עובדי, ידעו לכם, בלי התבוננות לא מגיעים לשום מקום. כמו שבלי לפתוח את העיניים, אתה לא תגיע לשום מקום עם האוטו, תסגור את העיניים, אתה תגיע. לסגולה בעזרת השם, לא? כך תדע עליך, מי שיסגור את העיניים שלו בעולם הזה לא יגיע לשום מקום. פתח את העיניים בן אדם. תחת העיניים, שאו מרום עיניכם, ואו מי ברא אלה, שאו מרום עיניכם, ראשי תיבות שמע, שמע ישראל, שאו מרום עיניכם, תרים עיניים למעלה בן אדם, תפסיק להיות מקובע, תפסיק להיות מקורקע, תפסיק להיות מרובע, תפתח עיניים, תתחיל להגיד וואו, בואי נה, אבא, איזה עולם יפה, יש לך התאבא שלך לעשות, ככה תגיד לו, איזה עולם, איזה יופי, איזה בריאה, תראה את הקוף, ראיתם פעם את טרזן? מי זה טרזן? מה, הוא היה עף מעץ לעץ? ראיתם פעם את הטרזן של הטבע, איך יורד הכביש פתאום מהתקרה? פתאום תורי אחד יורד חליל. איפה הוא בזה? אתם יודעים מה זה החוט הזה? קורא הכביש. החוט הכי חזק בעולם, יותר חזק מחוט פלדה. מי נתן לו את הכוח הזה? מה זה? הוא מוצא, אתם ראיתם פעם רשתות של קורא הכביש? יש כאלה רשתות יפות, ארוגות בצורה מטורפת. מה זה? הוא צריך לאכול, איך הוא יאכל? הוא שם בצד את הרשת, הוא מחכה בצד. איך שנכנס שם זבוז, הוא עושה ככה, הוא אומר לו, שנייה, אני בא, בדרך לעוד לקוח, מי רוצה? הוא מגיע, נותן לו אחד, משתק אותו, ביס אחד הוא משתק אותו, יש לו הרס, עוטף אותו ביקורים, שם אותו, או ששם אותו במחסן, או שעכשיו אוכל אותו. מוצץ לו את כל הדם, משאיר אותו בצד. דבורים, הייתי פעם בכוורת של דבורים, מי שלא יודע, לדבורים יש דבר שנקרא פרופוליס. אחד הדברים הבריאים גם לבני האדם.
בפרט עכשיו בחורף, אנשים שמתקררים וכו', פרופוליס זה אחד מהדברים הפילים. אז הפרופוליס הזה יש לו תכונה שהוא יכול מה לעשות, שיעלו אותי למה דבורים משתמשות בפרופוליס, תקשיבו טוב. אתה יודע, הפרופוליס הזה יש לו תכונה שהוא יכול לקחת דבר ולחנות אותו. אתם יודעים מה זה חניתה, כן? אני לוקח בעל חיים, אני שם עליו למשל את ה... איך קוראים לזה? שכחתי את החומר הזה? יש חומר ששמים וזה חונת, שכחתי את השם שלו. לא משנה, לפרופוליס של הדבורים רבותיי זה מה שהם עושים. שימו לב מה קרה. כברת. נכנסה לתוך הכברת, שודדת. אתם יודעים, בכברת יש סדר מופתי. אוי ואבוי למי שיעז להיכנס בפנים. ונסת לגנוב דבש. זה... דינו גזר דין מוות. נכנסה רבותיי לתאה כזה גודל, אתם לא מאמינים. חור קטן בצד, שהדבורים יוצאות מהכברת, יוצאות להביא דבש, להביא צוף ונכנסות. יוצאות ונכנסות, כל הפועלות. נכנסה לתאה הזאת בדרך לא דרך... והתחילה לגנוב דבש. ישר מגיעים משמר המלכה, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, קיצות בכל הגוף. מתה. מתה? מה עושים עכשיו עם הפסולת? יש פה לתאה. הלתאה הזאת נרכבת, כל הקן בסכנה, כולם מתים. הלתאה מתאפשת, מתרכבת, גם מה לעשות? מורחים את כל הלתאה בפרופוליס, רבותיי, אתם לא מאמינים. יראו לי שמה, בתוך הכברת, פה, במשק דבורים סימון, פה בזה, רבותיי, אתם לא מאמינים, לתאה כזה גודל, הדבורים ערכו אותה בפרופוליס, ויש להם אותה בחנות מונחת שנים. אותו דבר, היא לא תירקב בקן, היא תישאר שם, אין להם כוח להוציא כזה גודל. אז הם פשוט מורחים אותה בפרופוליס, חונטים אותה, ויתראות, שערי פה. מי נתן להם את החומרים האלה? תגיד להם, הם נסו לפרחי, כאילו. איזה עולם, איזה פלאות. מה הולך כאן? תגידו לי אתם. אם אדם לא יפתח את העיניים שלו, הוא לא יגיע לשום דבר. אברהם אבינו חי אלוקות כל הזמן. יצחק אבינו חי אלוקות כל הזמן. יעקב אבינו חי אלוקות כל הזמן. ובכל בריאה, בכל דבר, דוד המלך, כל דבר. כמה, אתה רואה בתוך הפרקי תהילים שלו, איזה הרגע, איזה התבוננות. תסתכלו במזמור ברכי נפשי את השם, בעללויות, עלו את השם מן השמיים. עלו במרומים. מה זה, דוד המלך הוא מנצח על מקהלה? הלאה, עלו את השם מן השמיים. עלו במרומים, עלו כל מלאכיו, עלו כל צבא. מה אתה, שוטר תנועה? מה אתה, עלו, עלו, מי אתה? מה אתה? אנחנו מעללים גם בלעדיך. אומר הרמב״ם, זה טעות של אנשים. תראו ברמב״ם, ככה הוא כותב בהתחלה שלו, איך זה נקרא שם? ללחוץ יצוד בהתחלה שם, איך זה נקרא. ככה בהתחלה, בספר מדע, הוא כותב שם בהתחלה ככה. לא שדוד המלך אומר, הללו את השם מן השמיים, הללו במרומים, אני מצוות את המרומים, לא, אומר, הללו בני האדם אתם, במרומים, תסתכלו, הללו על כל, על מה תהללו אותו? על כל צבאיו, הללו על כל מלאכיו, הללו על שמש וירח, שאתה רואה, לא שהוא אומר על שמש וירח להלל, אתה תהלל שאתה רואה שמש וירח, הללו כל כוכב ואור, תעלה אותו מהשמי ואור, הללו שמי השמיים, מה שמי השמיים, לא את שמי השם, כי צבא נמירה, תפתח את העיניים שלך. אש וברד שלג וקיטור, מה הוא מדבר עם מה שתודה את השם? הוא אומר, לא, אתה תודה, תראי את האש, רבותיי, אתם ראיתם, אתם יודעים איזה פלא הדבר הזה אש? מה זה אש? מי שיכול להגדיר לי מה זה הדבר הזה אש? עשית ככה, נהיה להבה, מה זה? אש קצת יותר קרובה לרוחניות. אי אפשר לתפוס אותה, אי אפשר לאכול אותה, כמו אוויר, גם כן. כן, אי אפשר לתפוס אותה, אין לך תפיסה. אבל זה מחלה וסורב וזה מבשל וזה... מה הולך כאן? מה הולך כאן? אם אדם מתבונן, אשר באשר חלקו. לראות את הפלא הזה שנקרא גשם, לעצור ולהסתכל מה זה גשם. הגמרא אומרת שכל טיפה וטיפה שיורדת, יש רווח בינה לבין חברתה, ואם טיפות היו נוגעות זו בזו, כל העולם היה נחרב, זה היה מבול. תראו לעצמכם, אתה יורד ככה, כמו שאתה שופך מבקבוק. מי ברא אלה? כי הוא מגן ששום טיפה לא תיגע בחברתה. הוא מגן לך בגוף שכל שערה תינק ממעיין משלה. אם שתי שערות יונקות ממעיין אחד, הבן אדם נהיה עיוור. מה מפורשת? דויק. תאר לעצמך כמה שערות שלך בגוף, ולכל שערה יש מעיין בפני עצמו. משם היא יונקת. מי עשה את כל הדיוקים האלה? תגידו לי אתם, מה זה? נכון התקנים היה מתרסק באמצע הדרך. מי עשה את זה? הלא ידעת אם לא שמעת. הלא ידעת אם לא שמעת. קדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הוא בורא כל הארצות, מקצות ועד קצות.
לכן רבותיי צריכים לדעת, ההתבוננות מחייבת. ההתבוננות מחויבת ומחייבת את האדם. אחרי שהיא מחייבת, היא ודאי מחייבת את האדם להרגיש את השם יתברך, להרגיש את הבריאה, לדעת להודות לו, ליהנות ממה שיש. זה דבר שהוא חיות העולם. ואדם שיוכל בלי לראות הסביבה חשוב כמת, אז הוא לא נהנה גם מהאוכל שלו. זה כתוב שאדם שיוכל לא יוכל בחושך. צריך לאכול באור, למה תראה את האוכל. אוכל חשוב שיהיה לו ריח טוב, שיהיה יפעיל את כל מיצי העיכול. חשוב שיראה טוב. איזה פלא זה שהשם נתן לנו חוש ריח. שתוכל להבדיל, שאוכל מקולקל, שהוא יקבל הרעלת קיבה. הכל מדויק, קיצור, הכל מדויק. לא חיסר בעולמו כלום. אין פרט אחד שמישהו יכול להגיד חלילה בר מינן שהוא מיותר, או שחסר איזה משהו בעולם. הכל מדויק עד להפלא. לכן, רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לקחת את זה באמת לתשומת ליבו ולהכניס, לתוך הלב שלו, לדחוף אהבת השם, לדחוף יראת השם, להתבונן. כשנגיע להתבוננות, נגיע לכל הדברים הטובים. בורא עולם יהיה בעזרנו, מסכימת להתחזק בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, ביראתו. ורבותיי, כמו שאמרנו כבר במשך התקופה האחרונה, לזכור עוד הפעם, אני מזכיר, את החנות שיש לנו בתוך האינטרנט, שכל אחד יכול דרך שם לקנות, לקנות תורה ויראת שמיים, אם זה ספרים, אם זה דיסקנקים, אם זה דיסקים, אם זה להזמין שיעורי תורה, כל מה שאתם רוצים אתם יכולים לעשות שם. יש לכם גם כן את הדיסקונקי החדשים שיצאו, שיש סדנת זוגיות, היפים האלה שבאמת דיברנו עליהם, ואת הדיסקונקי שיש שם 103 דרשות, שזה כל הדרשות המובחרות של הדיסקים שלנו, שפעם היו אחד אחרי השני, זה רישיון להרוג, אם זה דיסק נקרא סכנה, אם זה השלמת ציוד, כל הדיסקים, אם זה מה שנקרא הדיסק של העידוד, שקוראים לו כמו אוויר לנשימה, כל הדיסקים האלה, רבותיי, כולם באחד. ואדם יכול לקחת ולשמוע, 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 ופשוט להתמלא בתורה ביראת שמיים, באהבת השם, ביראתו. לכן, רבותיי, כל אחד יכול לעשות, וכדאי שיעשה, זכות גדולה היא לנו. בעולם יהיה בעזרנו, שנזכה באמת בעזרת השם, וקרוב לגאולה שלמה. חיים טובים ומאושרים, חיים שיש בהם תורה ביראת שמיים, תורה, אמן, כן, ירצון.